אוי, קהל קדוש ונכבד, בשעה טובה ומוצלחת אני שמח, גאה ונרגש. היום אני נרגש 3 פעמים, בבן השלישי, להתחיל בטקס החופה של ליאור ולוטם, יברך אותם האל וישמרם עליהם, מגיע להם כפיים. איזה יופי. לכוון בברכות. שרים ענן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו ועשה לנו את המוסר והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושים. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים. שתי חתן יקר, איתם לחיי מתוק בדיוק כמוך, איזה יופי. אמא של הכלה, תני לכלה לשתות מהם. אני רוצה לכל מחיאות הכפיים שלכם לקבל את השושבין הנהדר שלנו גל עם הטבעות. תנו מחיאות כפיים לגל שלנו, אלף חמודות, איזה יופי, בן פורת יוסף. מגיע לו כפיים, בעזרת השם לשמחות שלך. בוא תשחרר את הטבעת שלה. הטבעת הזאת קנית מכספך, נכון? לא ילגו לך, לא מצאת אותה, השקעת, נכון? איזה ליאור, איזה חתן יש לנו, מגיע לו מחיאות כפיים החתן שלנו. אבא תחזיק. תגלה את הכלה, תראה שזהים בטוח לא החליפו. איפה כפיים לכלה שלנו הנהדרת? בוא לפה. טבעת, שווה פרוטה, כן? מזהה